שלום לכולם, ברוכים הבאים להר הנגב. מקווה שהגעתם בשלום. אני עמית, זה מי שלא מכיר אותו, אז אני מכירים. כמה מילים על עצמי לפני שנתחיל. אני שי יגל, אני גר פה. עוד רגע נכיר קצת את הסביבה במדרשת בן גוריון, מדרשת שדה בוקר. תלוי באיזה תקופה אתם, השם משתנה פה לפי הפוליטיקה. כמה מילים על מה שנעשה היום, רק שככה כולם מחוברים, יש לנו בטוח. ואנחנו נתחיל בסיום לא ארוך, כבר כמותון כולה. פה מתחתנו, ההליכה היא לא ארוכה. ובניגוד לטיול בהמשך, אנחנו נעשה יותר דיבורים, פחות הליכה, בהמשך נעשה קצת יותר הליכה. אחרי שנסיים פה ניסע כולנו לכניסה למדרשת שדה בוקר. אנחנו נעשה את מסלול המפורסם של נחל חברים עם עוד איזושהי וריאציה שפחות עושים בדרך כלל, תוספת חדשה שבדרך כלל עושים אותה באופניים, אבל אנחנו נעשה אותה היום ברגל. בסך הכל המסלול לא ארוך, כשני קילומטר. כל מי שיש לו שיביא פנס איתו. אמנם יש לנו ירח ש... בגלל שאנחנו קצת כמה ימים לפני הירח המלא, אז הוא כבר איתנו פה עכשיו. אז יש לנו יתרון שלא נתחיל בכלל בחושך, אבל בכל זאת ירח עדיין. בגדים ארוכים, קצת אוכל. בהתחלה אנחנו נעשה הקפצה וזריזה של רכבים. זה באמת נסיעה של 5 דקות. נגיע לצומת. בדיוק, נגיע לצומת, נוריד את כולם, שם, יחכו שם. נעשה איזה הקפצה עם נהגים למטה של הרכבים, נחזור למעלה. בזמן הזה יחלו. כן, לא לוגיסטיקה מאוד מורכבת, אני בטוח שיהיה בסדר. אני כבר אומר לגבי הטיול, אתם הרבה אנשים, וזה שביל יחסית, זה לא שביל מאוד צר, אבל נעשה את זה פרי סטייל. כל אחד הולך בקצב שלו, המסלול מסומן כולו, המסלול ברור, לא מסובך. אני כן אתן את כמה דגישי בטיחות לפני שנצא בכל זאת למטה, אבל אני אומר את זה כבר עכשיו ונגיד את זה עוד פעם, בלי לחץ, כל אחד ילך בקצב שלו והכל יהיה בסדר. באמת לא מסלול מסובך. זהו, אז עכשיו אחרי שסיימנו את כל המנהלות, בואו נדבר קצת על איפה אנחנו נמצאים ומה אנחנו הולכים לראות. אז אנחנו עומדים במצפור ליפגל שבמורדות של הר מחייה. הר מחייה פה מאחורינו, לא ממש רואים את חלקו העליון בגלל איזה כפל קרקע הזה, אבל הוא פה, תאמינו לי, הוא שם. כל האזור, המרחב הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו, מרחב היסטורית מאוד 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 משמעותית. בדיוק מאחוריכם, על צל ההר, מי שלא מכיר, העיר העתיקה עובדת. מעולה. העיר העתיקה עובדת, ובעצם הר מחייה הוא חלק ממה שאנחנו מכנים קשת עובדת, רצף של 3 הרים, הר מחייה שאנחנו נמצאים עליו, הר הרכוב והר אלדד, שבעצם יוצרים מעין חצי קשת אל מעבר לבקעה הזאת. כל האזור הזה, אנחנו צריכים לזכור שעובדת, אנחנו לא ניכנס עכשיו לפה ליותר מדי מורקים, אבל עובדת הייתה עיר מאוד מאוד משמעותית על דרך הבשמים. בשתי מילים, דרך הבשמים, דרך שמתחילה בפטרה שבירדן ומסתיימת בנמל עזה. שתבינו את החשיבות של המקום הזה, בסיאו גרו פה 10,000 איש, זה יותר ממה שגרים היום בכל רמת הנגב. אבל יש לנו פה עשרות אלפי דוגמאות של חקלאות, מדברית, טרסות, חקלאים. כל האזור הזה לא היה נראה כמו שהוא נראה עכשיו. וציורי חלק שלנו, היו חלק בעצם מכל המרקם האנושי הזה. החלק היחסית פולחני שלו, נתקרב לאבנים, נדבר על זה קצת יותר בקרוב, אבל צריך לראות את זה בפריזמה הזאת של אזור שגרים בו הרבה מאוד אנשים, שהוא מרכז חקלאי משמעותי, וחלק מזה זה גם אומנות, מרכז תרבות ואומנות מקומית. אני רוצה שאנחנו עושים סקירה גיאוגרפית קצרה. מאחורינו היישוב הגדול, מדרשת שדה בוקר, מדרשת
מאחוריו קבוצת עצים שדה בוקר, שם השני כפר רתמים שנמצא למטה ליד קיבוץ רביבים. יישובים יחסית חדשים שהצטרפו פה לאזור, בסך הכל מועצה אזורית רמת נגב, לא מקום גדול, משהו כמו 5,000 תושבים, על שטח שהוא כמעט שליש ממדינת ישראל. אנחנו בעצם מתחילים לספור אותו מהאזור של הר חברון ועד הערבה, זה בדרום, ועד באמת פאתי באר שבע בצפון. אז 6,000 איש גרים באמת במתחם יחסית קטן, שעד זה יש לנו, לא נשכח את מי שלא במועצה וגר פה, מתפיר הרון שנמצאת שם, מדרום לנו, בערך 6,000 תושבים, וירוחם שנמצאת קצת מצפון לנו, בערך 8,000 תושבים. זה סדר הגודל. מבחינת אחרונים חביבים לפני הצבא, ארבעה כפרים בדואים שנמצאים במרחב הזה, פה מתחתנו הכפר עבדה, מתחתנו הצד השני רמת ציפורים, שני כפרים קטנים בהמשך, משהו כמו 1,200 תושבים בסך הכל. או בית ספר להגנה בצומת כללים שעברתם אותם. אז יאללה, בואו נתחיל, בואו נצא לדרך, נתחיל בהליכה קצרה לכיוון האבנים ונפרד. עוד מילה אחרונה, אני מפטפט, מי שרוצה לפגוע בכיף, מי שרוצה לפגוע, מישהו חושב שאני עושה אליו. אנחנו עוצרים פה ליד כבר המקבץ הראשון של הסדאים, ונדבר קצת על הגיאולוגיה של הסדאים, ובכלל כל מה שאתם רואים מסביבכם, הסדאים הפורמים אקולוגיים, הסדאים הגיר, הצבע הלבן שלהם מאוד מאוד ברור. הסדאים השחורים שאתם רואים פה מתחתנו, שעליהם גם נראה את רוב חמודות הסלע, באופן מקור גם הם סירקולי הגיר. מי שקצת מכיר פה את הסדאים באזור, לבין סלעי צור, שצור הוא גם סלע משקע כמו סלע גיר, אבל צבעו שחור. אז פה אנחנו לא רואים שום צור, אלא רואים סלעי גיר שעברו איזשהו תהליך של חמצון ונוצר עליהם קרום, או כמו שקוראים לזה פטינה, ושיצרו איזושהי תרכובת של קוורץ וגיר, שזה הצבע השחור שאתם רואים פה. אנחנו יכולים לראות את המקבצים האלה בכל רחבי הנגב, מקומות עם יותר, מקומות עם פחות, כשהרבים מאוד מהם אנחנו מוצאים את החרוטות הסלע. יש עשרות אלפים של החרוטות האלה, מי שיצא לו כבר להיות, ואולי עמית ירים את הכפפה ובעקבות מה שהוא עשה בשנה שעברה בהר קרקום. בהר קרקום לבד יש לנו מעל 40,000 במרחבי הר הנגב, מספרים דומים, אבל שטח הרבה יותר גדול, אבל באמת כמות מאוד גדולה, שפה באזור שלנו באמת החלק, המקום שיש הכי הרבה הוא דווקא לא כאן, זה דווקא המקום הכי נגיש, אלא דווקא בהר הרקוב שנמצא טיפה דרומית לנו, יש שם מקבצים מאוד מאוד יפים של חרוטות סלע. אז בעצם גיר שעשה איזושהי, שהחלק העליון שלו עבר איזשהו תהליך של פרזול, אפשר לשמוע גם את המושג גיר מבורזל מדי פעם, שקדמונים, אחרי זה נדבר גם קצת מתי, מי ואיך, ניצלו את העובדה שיש שחור ומתחתיו לבן,
הסוג נתנו כמה מכות עם חפץ כהה ויצרו מזה סוג של אומנות שנשמרת עשרות אלפי שנים. מוזמנים להסתובב, למצוא ציורים שנראים לכם נחמדים, אחרי זה נדבר קצת על משמעויות שלהם וכל מיני כאלה. להתייחס לזה קצת, למה בכלל מישהו טרח ועשה את כל העשרות אלפי ציורי סלע האלה, שדרך אגב לא רק שהם בדרך כלל עושים אותם על אבנים מהסוג הזה, המיקום שלהם הוא בדרך כלל ממוקם בנקודה יפה, ובדרך כלל אנשים לא עושים סתם דברים בנקודות יפות, יש נקודות אסטרטגיות, יש נקודות של חקלאות. כשאנחנו מגיעים לנקודות יפות, בדרך כלל הסיבה שמשהו יעשה בנקודה יפה זה סיבה דתית. זאת אומרת, אין ספק שלשבת פה אל מול הנוף הזה, ואפשר לראות את זה שוב בצורה מאוד מאוד ברורה גם בערים שלידינו, הרכוב שאנחנו רואים את ממש את הקצה שלו והר אלדד שמאחוריו, נקודות מאוד מאוד רומנטיות. אם הייתי צריך לבחור נקודה לבוא לשבת בה לעשות קפה, זאת תהיה אחת הנקודות האלה, וגם הם בחרו את זה כנראה מהטעמים האלה. סתם גם קרוב למקום יישוב, עם כל הכבוד לזה שאתה רוצה מקום יפה, אתה לא עכשיו נותן איזה ארבעה ימים על גמל בשביל גבעה, נכון? אז אתה הולך באזור שלך במקומות היפים. אז השילוב הזה שבין מקום יפה שקרוב לנקודת עניין, או שיש לו איזושהי משמעות אחרת, אני אגיד לזה שבגלל על אף מקום בהם בפרק של זה, אלה המקומות שנמצא בהם הציורים. והר כרכום, ישאל מי שמכיר את האזור, אבל שום דבר לא קרוב לשם, זה באמת בסוף העולם, ואין שם שום דבר. מה שכן יש שם זה כמויות מאוד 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 גדולות של צור. שצור היה אבן משהו ממש שבנוי, ובעצם אחת התיאוריות, אחת מיני רבות, אומרת סך הכל אנשים ישבו במפעל, זו הייתה העבודה שלהם, באו בבוקר, ייצרו כלים בצור על המקום הזה, וכשנמאס להם בערב, כשהם עשו קפה מסביב למדורה, הם גם חרטו על הסלעים, שיהיה מעניין, שיהיה נחמד. זה לא הדוגמאות היחידות של פולחן שאנחנו רואים פה. אנחנו יכולים לראות, מי שמסתכל על קו הרקיע בדיוק מולנו, גבעות קטנות של סלעים, מה שאנחנו מכנים טומולי, או טומולוס ברבים, איזשהו עיוות כזה של אנגלית, של האס, שהוסיפו את זה בעברית, אבל נכון, אבל השימוש בריבוי בשביל טומולי ביחיד וטומולוס ברבים, אז גם יש לצליל יווני נחמד, שזה כנראה היו קברים עתיקים, למרות שמה שחשוב להגיד של מאוד, כמעט אף פעם לא מצאנו עצמות כשחפרנו את הטומולוסים האלה, הסיבה לזה, כמובן, חפרו את זה, הסיבה לזה שכנראה היה מדובר בקברים זמניים. מה קרה? הלכת עם הגמלים שבוע, שבועיים, חודש, מישהו נפטר, לא עלינו, ממחלה, קרה לו משהו, נפל מהגמל, לא תסחוב אותו עכשיו הביתה שבועיים לעזה ועוד שבועיים חזרה, כל הזמן הזה עם התקופה שלו על הגמל, זה קצת גם לא חוויה נעימה. מה אתה עושה? אתה שם אותו בתוך קהל האבנים הזה, מכסה אותו, הולך, חוזר, הולך, חצי שנה, בא, אוסף את העצמות שלו, לוקח אותו לקבר המשפחתי שלכם איפה שזה לא יהיה, וככה קובר אותו עם המשפחה. שוב, מדובר בתיאוריה, בגלל שבעצם לא מצאנו איזה שרידים אמיתיים, אבל אין ספק שהוא התחום של הטומולוסים האלה, הטומולים, תסתכלו עליהם על קו רקיע, הם לא פה באמצע הוואדי, הרי למה לא אפשר לשים את זה גם בוואדי, את הגל הבנים הזה? מישהו התאמץ ובנה אותו שם, שיהיה לו נוף, שיהיה לו נחמד, שיהיה לו כיף, ולא רק שיהיה לזה משהו פרקטי. עכשיו, שאלו אותי לגבי הפירוש של הציבורים האלה, זה נורא כיף, כל אחד יכול לראות את זה לגמרי משהו כזה. יש פה בחור שחוקר את זה מקיבוץ שדה בוקר, אם תשאלו אותו, כל דבר פה זה ארבעה גמלים לוקחים קלה אל חתונתה. הוא רואה דברים שבאמת כיד הדמיון הטובה עליו, אבל ומי שקצת יותר ציניקן סתם רואה כמה חריטות על סלע. יש לו שם איזה משהו של איזה חתונה או משהו כזה. אז לגבי התקופה, אני לא חושב את הדבר.
הדבר הזה. בעצם אנחנו מדברים פה על תארוך של בין 6,000 שנה לכמה עשרות שנים. יש לנו פה דברים של ממש כמה עשרות שנים. דברים יותר מודרניים, אנחנו יכולים למצוא בהם ממש כתב, ואז כמובן יותר קל לתארך את זה. אבל יש לנו גם דברים שהם נראים יחסית יותר חדשים, אבל אין לנו באמת דרך לדעת. שוב, הערכות הן שהדברים הראשונים התחילו לפני 6,000 שנה בערך, ועד ימינו אנו. זהו, מוזמנים להסתובב עוד קצת, ונמשיך הלאה. כן, כשאנחנו... לא, לגבי הפסקת אוכל, שאלה מצוינת, הכי חשובה פה בעצם עד עכשיו. כשאנחנו נוריד את הרכבים, ניסע לצומת מדרשת שדה בוקר, נוריד את הרכבים למטה, נעשה הקפצה של הרכבים, זה גם יהיה הזמן לאכול רגע לפני שאנחנו יוצאים. כולם יורדים? בוא יאיר, בוא תגיד לי מה אתה רואה פה. בוא תעשות ציורים. ככה, בחדר, בחדר. אבא, זה